מעבר כרם שלום, עוברות כל סוגי הסחורה, הכל נכנס בצורה מלאה, מגיע לפה בעצם לתאי הסינון, הסחורה נפרקת על ידי המלגזות, יעברו את התהליך של הבידוק הביטחוני ולאחר מכן יועברו לרצועת עזה. אנחנו במנהלת התיאום והקישור לעזה קוראים לסוחרים ולחקלאים העזתים לפנות אלינו עם רעיונות, עם יוזמות, עם כל רצון, עם כל דבר שרוצים לקדם. דלתנו פתוחה בפניכם על מנת לסייע ולהתקדם ככל שרק ניתן.